שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדה ללא גלוטן. המצרכים הם 4 ביצים, חצי כוס סוכר, כף שמן, 2 כפות גדושות קורנפלור, 2 כפות אינסטנט וניל וחצי כפית אבקת אפייה. מצרכים למילוי: ריבה, לא חשוב איזה, וקוקוס טחון. אפשר למלות עם מה שרוצים. אופן ההכנה: אני שמה בקערת המיקסר את הביצים ואת הסוכר ומערבלת במהירות גבוהה במשך כ4 דקות עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. אני שמה בכוס גבוהה את הקורנפלור, את האינסטנט וניל ואבקת אפייה ומערבבת היטב. ומוסיפה לקערת המיקסר. ומערבבת היטב. אני מוסיפה את השמן ומערבבת. אני מרטיבה תבנית גדולה ורחבה במים, שמה נייר אפייה ומשמנת מעט. אני יוצקת את התערובת לתוך התבנית. ומיישרת לשכבה אחידה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ8 עד 10 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את התבנית מהתנור ומניחה על רשת. מצננת כ5 דקות. אני הופכת את התבנית על נייר אפייה ומקלפת מעל את הנייר האפייה. אני מורחת ריבה בשכבה אחידה.
אני מפזרת מעל קוקוס. אני מגלגלת את העוגה לכל האורך. ומעבירה לצלחת. אני מורחת ריבה על כל העוגה. אני מפזרת מעל קוקוס. אני חותכת את קצוות העוגה. מכניסה את העוגה למקרר כחצי שעה. אני חותכת לפרוסות. ומניחה על צלחת. אפשר לשמור את העוגה במקרר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול באפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.